תפילת מוסף, בתפילת מוסף בהיכל ישיבת הגולן בשנת תש"ל למד ד', שליח הציבור היה הרב יגאל אריאל. כשהרב יגאל אריאל אמר בתפילת מוסף של ישיבת הגולן תש"ל למד ד' ברמת מגשימים, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי באש ומי במים, צבא הגנה לישראל כולו היה במתקום הזה. כל חיילי צהל הסדירים עמדו בדיוק בשאלה הזאת. מי יחיה ומי ימות, מי באש, מי במים, מי יתייסר, מי בקיצו, מי לא בקיצו. רבים מאוד, כשאומרים את נתן לתוקף גם היום, הם חוזרים לאותם שעות, כל שנה. לא רק מי שלחם, גם אני, שהייתי ילד, אבל ההנחכה הזאת של הצפירות עולות ויורדות לפני מוסף, היציאה מבתי הכנסת, פתיחת ה... לא היה טלוויזיות, אבל פתיחת הטרנזיסטורים, היא שמה אותנו מול המילים האלה כמו שהם. לא משאירה אותך שאתה בערך. פעם אחת הקדוש ברוך הוא עשה את זה. שלא נעמוד בניסיון הזה יותר. אתם יודעים, מאז המלחמה היא כמעט 50 שנה אנחנו במקום הזה. קמו הרבה מאוד ועדות חקירה. והשאלות הן מאוד חזקות, כי היה סימנים, היה סימנים, היה תמרונים צבאיים, היה תמרון ענק של צבא מצרים, היה הזזת כוחות מסיבית של הסורים, היה אגירת תחמושת בלתי סבירה על קווי הגבול, היה פינוי, היה פינוי של כל הכוחות והיועצים והדיפלומטים הסובייטים מסוריה, כולם ראו אותם בורחים. כאילו, הכל ראו, ראו שהולכים ליום הדין. אבל אתם יודעים, מה המילה שאומרים? מה המילה שאומרים שם בוועדת חקירות האלה? ועדת הגרנט וועדת אחר כך. מה המילה שאומרים? אופוריה? דיינו, מה זה אופוריה? אופוריה זאת אומרת, המציאות היא אחת, אבל האדם מכחיש, הוא רוצה לחשוב אחרת. הוא רוצה להאמין אחרת. הוא רוצה לחשוב שהדברים הם לא כמו שהם נראים. הוא אדיש. הוא זחוח. כנגד זה, כנגד הזכיחות, כנגד האדישות, יסדנו בישיבה 5 דקות של אלול. זה לא דבר תורה, אבל זה אומר שהאדם מתעורר. מתעורר, הוא שם לב. הוא שם לב, יש סימנים, רבותיי, הולכים ליום הדין. היו סימנים. היה סימנים שמדינת ישראל הולכת ליום הדין. אבל לא רצו לראות את זה. רצו להיות, לחשוב אחרת. חז"ל אומרים, אילו היה יודע ראובן שהכתוב מכתיב עליו, על זה שהוא, אל תקיע לנו נפש וכולי, היה על כתפיו היה נושא את יוסף. אבל הוא לא הבין, הוא לא הבין את הסיטואציה, את הרגע. חז"ל אומרים שאם אהרון היה יודע שהכתוב מכתיב עליו, ורעך ושמח בליבו, בתופים ומחולות היה. הוא לא הבין שמשה רבינו הולך ליצור את עם ישראל, הוא לא הבין את גודל השעה. חז"ל אומרים שאילו היה יודע בועז, שרות המואביה הולכת להקים את עם ישראל, אז הוא לא היה צובט לקלי, אלא עגלות פתומות היה מאכיל אותה. אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו לא רואים. הרבה פעמים. מעביר צונו תחת שבטו, כבקרת רועה עדרו, מעביר צונו תחת שבטו. חז"ל אומרים, כבני אמרנה, כמו הצון, הרועה מעביר אותם, וטק, מוריד קצת צבע על ההוא, הוא הולך לשחיטה. עוד איזה, הוא הולך לשחיטה. אבל הם לא רואים. הם צון, הם עיזים. אבל אנחנו בני אדם. כדי שאנחנו לא נהיה עיזים,
כדי שלא נהיה בני אדם, בשביל זה יש 5 דקות של אלול. אז בעזרת השם אנחנו בישורת האחרונה. בן אדם, מה לך נרדם? קום קרא, כל אחד מאיתנו צריך לעשות מה שצריך לעשות, הישורת האחרונה. בעזרת השם, שנזכה לעשות מה שאנחנו צריכים, ובעזרת השם יחתם עלינו דין נפלא.